למוקדי האלימות הקבועים בסוף השבוע בשטחים, בכפרים בילין ונעלין, נוסף באחרונה מוקד חדש. הכפר נבי סלח. לכפר שבאזור המעלה הגיעו בשישי בצהריים עשרות מפגינים פלסטינים. המחאה בגין הפקעת קרקעות מצד ההתנחלות השכנה, נווה צוף חלמיש. כוחות של צהל ומשמר הגבול מנסים לפזר את ההפגנה הלא אלימה בכל הכוח. רימוני גז מדמיע, רימוני הלם, כדורי גומי מטווח אפס, ולפעמים גם איזו קט רובה. אלא שאז מצטרפת לחגיגה חבורת מתנחלים מנווה צוף חלמיש. הם מתמקמים על טרסה גבוהה ומתחילים לידות אבנים על הפלסטינים למטה. חלקם רעולי פנים מפחד המצלמות. זרם האבנים נמשך והחיילים ושוטרי משמר הגבול, נכון, לא עושים שום דבר. כל כך הרבה ועדות דיברו כבר על האיפה ואיפה באכיפת החוק בשטחים, שום דבר לא עזר, החיילים ולוחמי מג"ב לא מפסיקים את יידוי האבנים הזה של המתנחלים, אפס עצורים יהודים בתום האירועים האלימים. זה מה שמסביר קצין בדרגת סגן ושמו עשאל, מה צריך בדיוק לעשות לאנשי בצלם שמתעדים את ההפגנות. וכך צה"ל תקוע במשימת השיטור הזו באמצע, המשטרה חלשה מדי ולא אפקטיבית. העניין הוא שמישהו שכח שבהשלטת סדר, סדר עובד לשני הכיוונים. דובר צה"ל אומר בתגובה על הדברים האלה שהצבא מתנער מדבריו של הקצין, שנאמרו על דעתו האישית בלבד, ונוגדים את רוח צה"ל.